מה עוד? מי מאמין שבית המקדש ייבנה בשנים הקרובות? מה יש שם עכשיו על בית המקדש? אז מה יקרה מהמסגד? יישבר. אם מכן פגש בשנה האחרונה ילד ערבי? איפה פגשת ילד ערבי? ליד הכותל. ודיברת איתו? לא, הוא דחף אותי, אבל לא הלך. ומה קורה כשאתם רואים ילד ערבי? מה אתם מרגישים? יש עוד זעם. זעם? אהה. מה קורה כשאתם פוגשים ילד חילוני? מרחם עליו, שלמה מתחרדים. למה אתה מרחם עליו שלמה מתחרדים? מה הוא מפסיד? הוא לא הולך לדעת כאן. כשאתם חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים. כולם חרדים? לא, כולם חרדים. כולם יהודים, יש גם ערבים שהם עובדים. תהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמחבא, כל הערבים ימותו. וחלק מהם...